לפני שבועיים, כשהייתי בתחנת הדלק בגיסין של טן, רכשתי מתנה שהייתה מיועדת למשלוח מנות לנכד שלי, איתמר. בקופסה, בשום מקום, אין עזרה כלשהי, אין שום קביעה שאסור לילד להטעין, ואין שום אזהרה. הנה, יש רק הסברים כמה המוצר הזה טוב ומה הוא עושה. זה המוצר. הילד שניסה להטעין בהתאם להוראות צריך להטעין 4 שעות על מנת לקבל רבע שעה של נסיעה. התפוצצה הבטריה והילד קיבל קביעה ביד שלו. עכשיו, פניתי לחברה גם במייל בשעה 5 אתמול, בגלל שב-4 שירות לקוחות מסתיים, ופניתי לשירות הלקוחות היום, והתשובה שקיבלתי קודם כל, תביא לנו חשבונית, אמרתי שאין לי, אמרתי שאני אשתדל לבקש מתחנת תן, ואז הם אמרו, רק שנייה, ואז הם ביקשו, אמרו שהם מבטרים על החשבונית, מלפנים משורת הדין, ישלחו לי שליח, ורק אחרי שזה ייבדק במעבדה, יחליטו מה יהיה. אני דרשתי, א', שהשליח יביא לי כבר מיידית מוצר חדש תמורת הישן, לא הסכימו, ואני ביקשתי גם פיצוי עבור הקביעה של הילד שקיבל, וגם עוגמת הנפש שנגרמה, שבמשלוח המנות הוא לא קיבל שום דבר. הוא היום לא מעוניין בשום מתנה, כי יש לו טראומה מזה. וחבל שכך. פניתי בוואטסאפ של החברה, לאחר שעשיתי פנייה אצל העובדת בשירות הלקוחות, ואז ביקשתי שיעבירו את הנושא לטיפול המנכ״ל, ואני רוצה את תגובת המנכ״ל. אמרו לי לא, זו תגובת החברה, ואנחנו לא מוסרים את הטלפון של המנכ״ל. ניסיתי להתקשר למספר טלפון של החברה, למזכירות לא עונים, למנהל השיווק לא עונים, אפשר רק להגיע לשירות הלקוחות שזה ממש כבר מציתי. אז דעו לכם, זה המצב כרגע. גם הודעתי שאני אעשה ביקורת לקוח סמוי בהתאם למה שהם התנהלו איתי. אז אני כבר נותן ביקורת לקוח סמוי בשלב הראשון 5. 5 מ-10 בלבד, בגלל שיש שירות לקוחות. אבל בהמשך אני אעדכן את הציון. או שהם יקבלו 10 על טיפול כראוי, או שהם יקבלו 0 על טיפול לא ראוי. שיהיה לכם רק טוב, ודעו לכם שלפני שאתם קונים מוצרים יפים וכיפיים, תדעו לכם שתשקלו כרגע, תשקלו פעמיים אם לקנות מוצר מהחברה הזאת. אני אראה לכם את החברה. שנייה. זאת החברה. תשקלו. פשוט תשקלו ותחכו עד שאני אתן את הציון הסופי. שיהיה לכם יום טוב, חג פורים שמח. לכם, אצלי ואצל הנכד שלי, חג פורים עצוב.